שאלוהים אמר בפעם הראשונה יהי אור הוא התכוון שלא יהיה לו חשוך הוא לא חשב באותו רגע על השמיים אבל העצים כבר החלו מתמלאים במים וציפורים קיבלו אוויר בגוף אז נשבה הרוח הראשונה אל מי לבוננו והוא ראה אותה במו עיני ענן כבודו וחשב כתובתו הוא לא חשב באותו רגע על בני האדם בני אדם לרוב אבל הם כבר התחילו לחשוב על עצמם בלי אלים הוא כבר החל המתרקמת בליבם מזימה על מחור שאדוננו חשב מתחילה על הלילה הוא לא חשב, לא חשב על שינה כך, כך יהיה מושר אמר בליבו האלוהים הטוב האלוהים הטוב אבל הם כבר היו לרוב אלוהים הטוב שאלוהים אמר בפעם הראשונה יהי אור הוא התכוון שלא יהיה לו חשוך הוא לא חשב באותו רגע על השמיים אבל העצים כבר החלו מתמלאים במים וציפורים קיבלו אוויר בגוף אז נשבה הרוח הראשונה אל מי יתוננו והוא ראה אותה במו עיני ענן כבודו וחשב כי תומתו הוא לא חשב באותו רגע על בני האדם בני אדם לרוב אבל הם כבר התחילו לחשוב על עצמם בלי ידים